שומעים עכשיו? כן. שמעון נחמיאס, אני וטרינר, בין היתר צולל חובב, בעיקר בחופשית, אבל בשנים האחרונות נכנסתי חזק לתחום של רפואה היפרברית של חיות מחמד. ואני אתאר פה מקרה שבדרך כלל אני לא מקבל מקרים של תאונות צלילה, בדרך כלל רוב המקרים שאני מטפל הם פצעים של ריפוי, בעיות עצביות שונות וכן הלאה. אבל דווקא פה מתואר מקרה של תאונות צלילה בצב ים חום. צבי ים חומים הם צוללים מובהקים, ולמעשה הם חיים הרבה מאוד מתחת למים, שהם יודעים לעשות צורות נשימה מאוד ממושכות. הריאות שלהם משמשות בתפקיד כפול, גם כאמצעי ציפה וגם כמקור להגירה של חמצן. הם יכולים לשרוד מתחת למים צלילות מאוד ממושכות של 3 שעות. גם בשלב הראשון 20 דקות לפחות של צלילה שהיא בעצם מנצלת את החמצן, ויותר מאוחר נכנסים לשלב של צלילה אנאירובית, כמו שצוללים חופשיים, רק שהם יודעים לעשות את זה בצורה הרבה יותר מוצלחת. הגוף שלהם מותאם לפיזיולוגיה הזאת, והרקמות שלהם בנויות לפעילות אנאירובית מאוד ממושכת. ואנחנו פגשנו סילבסטר. סילבסטר, השם שלו כי הוא הגיע בסילבסטר. היו דייגים סרילנקים שטויים שפשוט עשו דייג באזור פנימה, באזור נמל אשדוד, ונלכד להם ברשתות תדע צבת ים. חיל הים ערוך לעשות חילוץ של חיות ימיות. יש לכל ספינת תותח שיש היום רשתות מיוחדות שמרכז להצלת צבים במכמורת צייד את כולם. ובמקרה הבחור שמנהל את המרכז הזה הוא גם חבר, ואנחנו חוקרים ביחד, מר יניב לוי. התמונות שיש פה, חלקם הן תמונות שהוא צילם. יניב הוא חלק מהאנשים שפועלים ברשות לטבע והגנים. התלונה העיקרית של הצבא, של הפציינט שלי, הייתה חולשה מאוד חזקה, שוק וגז אמבוליזם. איך אנחנו יודעים שיש גז אמבוליזם? אגב, זאת הפציינטית, ככה היא נראית. כן, היא בעיקר לא זזה, היא מאוד כבדה. אנחנו רואים אותה פה בלא הדרה, יש לה גם טפילים על הגב, זה גב שהוא עשוי למעשה מאור קשה. הסימנים הקליניים היו אפתיה, לא זזה בכלל, עיניים עצומות, ללא שום סימני נשימה, לא רואים שום תנועות של נשימה. הנראות לגמרי לא מייצרת שתן, קרה במגע, וכל הטפילים על הגב. כשיניב ניסה לקחת דם בבדיקות, מה שיצא לו מהג'וגולר זה גז. ואז הוא הבין שיש לו עסק עם צב צולל, שהוא למעשה עם decompression sickness, עם bubble formation. וההבחנה הייתה T6 type 2. טיפול שהתחלנו כשהוא הגיע אלינו היה 3 ATA לשעה 1. כבר אחרי 30 דקות של button time ראינו שהתחילה לזוז, התחילה להפריש ריר מבלוטות מלח, יש להם איזושהי בלוטות באזור של הראש, והתחילו להופיע סימנים על האור, בעיקר באור שרואים שהוא דק יותר, אזור של הכפיים, איפה שפחות או יותר בתי שחי. התחילו לראות סימנים שמזכירים את הקוטיס מרמורטה ששודרה פה קודם, נדמה לי שאלי הראה בתמונות. ואחרי שעה התחילה לייצר שתן, התחילה להשתין והתחילה להראות סימני נשימה. רואים אותה נכנסת לתא ויוצאת. התא הזה נמצא בקיבוץ משמר השרון, זו היחידה היפרברית צבא עכשיו אחרי צלילה של 20 מטר למשך שעה. מתחילה לזוז, וכל הרקמות שלה מתחילות לקבל צבע ורדרד. רואים את הצבע הוורוד בגפיים ובשכמות, באזור החזה. הוא פשוט מתחיל לזוז, הוא מרגיש את השינויים. יום לאחר מכן, לצערי הצבא נפטרה, ובאוטופסיה מה שראינו, סיבת המוות זה הרבה מאוד בועות גז. פה אנחנו רואים את כלי הדם הפולמונריים פשוט מלאים בבועות גז.
לצערי הפרוטוקול שהשתמשתי בו לא היה פרוטוקול נכון. האדם היחיד שיכול היה אולי לתת לנו ייעוץ אמיתי שמבין בצבי ים ועשה איתם טיפול היה בספרד באיזשהו מקום שלא זמין טלפונים בערים. בדבר שהייתי צריך להשאיר אותה לא פחות מ-13 שעות ב-3 ATA, ואז אולי היה יוצא מזה משהו חי, כי עד היום אף אחד לא הצליח להוציא צבי ים במצב הזה מ-decompression sickness. סקר אנליזה שנעשה ב-2017 על ה-risk analysis של צבים, הראה שהרבה מאוד מהם סובלים מהגז אמבוליזם בגלל בעיות של הילכדות בדייג, וכתוצאה מזה שהם נלכדים, נכנסים לסטרס, הם בעצם שוברים את כל מנגנוני ההגנה, את כל המנגנונים הפיזיולוגיים שיש להם באופן טבעי, שמאפשרים להם לבצע את הצלילות הארוכות האלה, ולמעשה משחררים את כל המנגנונים, מגבירים מאוד את זרימת הדם, והתוצאה היא בעצם הגברה מאוד של זרימת דם לריאות. הם מרחיבים את הפולמונרי וסל, מה שמאוד עוזר להם בדרך כלל לעשות את הצלילות הממושכות, כאילו מנתקים את הריאות ממחזור הדם וכמעט לא מנצלים את הריאות אלא רק בצורה מאוד מאוד איטית. ברגע שהם מרחיבים את הפולמונרי וסלס, יש זרימת דם מאוד חזקה והם נכנסים לכל הדבר הזה שקצת מזכיר לפון מים רדודים של השוואת חמצן בין הדם לריאה. ולמעשה הפרוטוקול היה צריך להיות הרבה יותר ממושך, יכול להיות שאם הייתי משאיר אותה באותו יום בתוך התא הזה היה עומד בזה. אבל הצבא לצערי לא עושה את זה. תמה המושב הזה, זו מעברת השולחן.